אוקיי, היום חג. זה הסדרה שלי, דרקון מכבי. תראו, היום חג, חג ראש השנה. והחיים שלי, אני היום אצל סבתא. עכשיו, הנה אנשים יושבים. וראש השנה כבר, הנה, תראו בחוץ. ממש בחוץ. יש בחוץ. טוב, שלום. עכשיו בואו נצא לבחוץ, נראה מה יש בחוץ. הנה צמחים. צמחים גדלו לי, הנה עגבניות. הנה, אני אראה לכם את העגבניות מקרוב. אתם רואים את האדום הזה שמה? גדל לנו הרבה. מה גדל לנו שמה? עכשיו תראו. הנה סבתא שלי, הנה אמא שלי.